שלום לכולן, ברוכות הבאות לגפת בדף היומי, אני הרבנית יעל שמעוני מישיבת רישה, ואנחנו בשיתוף פעולה עם הדרן בדף היומי. יש לנו שתי דפים השבוע שעוסקים בברירה, גם דף למדווה וגם דף למדזיין. מה שאנחנו נעשה היום זה שאנחנו נשתמש בסוגיה בדף למדווה, כדי להיכנס לתוך תוספות שמאיר לנו הערה כללית על ברירה. ולכן הגפת של היום הוא מתאים למי שעדיין לא סיימה את הדף של יום שני, וכמובן למי שלומדת את הדף של יום שלישי, כיוון שהתוספות אומר בשתי הנקודות האלו דברים דומים. אזהרה, לפני שנתחיל, ברירה זו סוגיה מיוחדת כי היא רחבה וענפה בכל הש"ס, וגם מאוד מאוד פילוסופית ומשפטית. ובכל זאת, כיוון שמסכת עירובין זימנה לנו הזדמנות ראשונה לגעת בסוגיה הזאת, חשוב לנו לא לפספס אותה ולהיעזר בתוספות וברש"י במסכת אחרת, ללמוד עיקרון חשוב בברירה. בואו נתחיל. במשנה שלנו בדף למדבר, אז המשנה בעצם מביאה גם דעת הענקה וגם דעת רבי יהודה, שמדברים על תנאי מיוחד. יש בתוך המשנה מחלוקת, אבל המחלוקת היא לא בענייני ברירה, אלא להפך, אנחנו נראה לנו מהמשנה הזאת שכולם מסכימים עם ברירה. אז בואו נראה מה כתוב בתוך המשנה ומה בעצם עולה מתוכה. אז במשנה כתוב כך, מתנה אדם על עירובו. זאת אומרת, עירוב, את זה אנחנו יודעות, מדובר על עירוב תחומין, אנחנו צריכים להתכוון לשים אוכל במקום מסוים, ולומר, 2,000 אמה לכיוון X, מזרח, מערב, צפון, דרום, אני יכולה ללכת בשבת. עכשיו, השאלה, מה קורה אם אני לא בטוחה לאן אני ארצה ללכת בשבת? וכאן המשנה מתארת מצב שכל מיני סיבות גורמות לי לחוסר הביטחון הזה, ולכן משתמשים בכלי של תנאי. אז המקרה הראשון שהמשנה אומרת, מתי ארצה להתנות על העירוב שלי? אם באו נוחרים מן המזרח, עירובי למערב, מן המערב עירובי למזרח. כלומר, הם באים גויים עליי, אם אני רוצה לברוח מהם, אז לכן מהמקום שלהם הם באים, אני רוצה ללכת למקום השני. אותו דבר עם חכם, מגיע חכם לעיר ודווקא אני רוצה לצאת לקראתו כדי לשמוע את הדרשה שלו, אז לאן שהוא יבוא ירצה ללכת. ולכן אם באו נוחרים חכם מן המזרח או למערב, אז הדבר, העירוב שלי יחול בהתאם לתנאים שיווצרו בשבת. אם באו לכאן ולכאן, מה קורה אם באים שני חכמים, אחד מהכיוון הזה, אחד מהכיוון הזה, נוחרים גם מהכיוון הזה, גם מהכיוון הזה, פה יש תנאי מיוחד ומעניין, למקום שארצה אליך. לאן כשרוצה אוכל ללכת. לא באו לא לכאן ולא לכאן, הרי אני כבני עירי. במקום שאין שום סיבה לצאת, אז אני אתנהג כמו בני עירי. אז אלה שלושת המצבים, כן? חוסר ידיעה לגבי סיטואציה עתידית, מצב שבו בעצם הסיטואציה לא תוכל להכריע, וזה יהיה תלוי ברצון שלי, ובמקרה שלא קרה כלום, אז אני אוכל להישאר כמו שאר בני העיר. אז זה תנאי מאוד מורכב ומיוחד, שמופיע כאן בתנקם. רבי יהודה אומר, אם היה אחד מהם רבו, הולך אצל רבו, ואם היו שניהם רבותיו, למקום שירצה אלך. רבי יהודה חולק רק על נקודה אחת, במקרה שבו שני חכמים מגיעים, ואחד מהם הוא רבו של אדם, אומר רבי יהודה כאן, הוא לא יכול לומר למקום שירצה אלך, כי אנחנו כבר יודעים שאתה בעצם רוצה ללכת למקום של הרב שלך, ולכן אתה לא יכול עכשיו להימלך בדעתך וללכת למקום אחר. על פניו, גם רבי יהודה וגם חכמים חושבים שיש מצבים שבהם אני אוכל לדחות את ההכרעה לגבי איזה עירוב תקף, בהתאם לרצון של האדם. בשלב הראשון, אנחנו רואים שיש שני מצבים של תנאי. מצב שבו לא ידוע מאיכן יבואו גורמים חיצוניים, כן, אם זה חכם, אם זה נוכרי, ולכן העירוב תלוי בהתרחשות העתידית הזאת, ומצב יותר מיוחד שבו לא ידוע מה אני ארצה. כן, הבעיה נמצאת בי בחוסר ההכרעה שלי. הגמרא מסתכלת על המשנה הזאת, שאלה ממנה שרבי יהודה וחכמים מסכימים בעצם בעיקרון שקוראים לו ברירה. מה זה המילה ברירה? המילה ברירה בעצם אומרת, עכשיו יש דברים שהם לא ידועים, בעתיד הם יתבררו, ואז נוכל להגיד רטרואקטיבית שהתנאי שאני התניתי בעצם כבר הוברר, והעירוב תקף למקום שלו אני ארצה בעתיד ללכת. זו ברירה. רב, על הנקודה הזאת, שואל. אמר רב,
לידה למתניתין מדתנה איו. איו הוא חכם ששונה משניות. זה רשי אומר לנו, וזה באמת שם ייחודי שמופיע כאן אצלנו בעירובין למדבר. אומר רב, המשנה שלנו לידה, היא אינה צודקת, מדתנה איו. משהו במשנה ששנה איו, בעצם סותר את המשנה שלנו, ולדעת רב מוחק אותה, מתניתין לידה. מה אמר איו? דתנה איו. רבי יהודה אומר, אין אדם מתנה על שני דברים כאחד. לרבי יהודה יש כלל. אי אפשר להתנות על שני דברים כאחד. על פניו בדבריו של היו, מה שיטת רבי יהודה? אין ברירה. אי אפשר לעשות את הדבר הזה. עכשיו אני לא יודע, אני אתברר רק בעתיד. אם אתה לא יודע עכשיו, זה לא יעבוד. התנאי הזה לא תקף. מה כן תקף? אלא אם בחכם למזרח, הרבו למזרח. ואם בא חכם למערב, ובוא למערב, ולכאן ולכאן, זה לא. כלומר, יש סתירה בין הברייתא של היו לבין המשנה. מה הסתירה? דעת רבי יהודה. דעת רבי יהודה במשנה אפשרה את המצב של אדם שמתנה של דברים כאחד, אפשרה את הברירה. אבל כאן, בתניא של היו, רבי יהודה אמר כלל, אין אדם מתנה של דברים כאחד, ואמר במפורש, לכאן ולכאן לא יועיל. שואלת הגמרא, רק רגע, מה הכוונה של לכאן ולכאן? פה הגמרא שואלת שאלה שהיא כבר רלוונטית למשנה עצמה. שואלת הגמרא, מה ישנה לכאן ולכאן דאין ברירה? למזרח ולמערב, נמי, אין ברירה. הגמרא כאן מטילה הפצצה, והיא אומרת, יעל, כשקראת את המשנה, איך הבנת אותה? למה אנחנו לא יודעים מאיזה כיוון יגיע החכם? למה אנחנו לא יודעים מאיפה יגיעו הנוכרים? בדיוק כמו את הסיבה שאת לא יודעת מה להחליט. הם, הנוכרים, עדיין לא החליטו מאיפה לתקוף. הם, החכמים, עדיין לא החליטו מאיפה להגיע. אז אם את לא יודעת, וזה ברירה, אז גם אם אדם אחר לא יודע משהו, זה גם ברירה. ולכן, המתניתין הזאת, הברייתא של היו, סותרת את עצמה. כי אם רבי יהודה חושב, שאי אפשר להתנות על שני דברים הבאים כאחד, למה אפשר להתנות על שני דברים הבאים כאחד אם הם תלויים בדעת של אנשים אחרים? גם החכמים לא יודעים מאיפה יגיעו, גם הנוכרים לא יודעים מאיפה יגיעו. מה ישנה לכאן ולכאן דן ברירה? למזרח ולמערב, נמי אין ברירה. במה שונה ההתלבטות של האדם להתלבטות של החכם, האם לבוא ממזרח או אם לבוא ממערב? אמר רבי יהודה, וכבר בא חכם. מה אומר רבי יהודה? קראת לא נכון, יל. קראת לא נכון. שכתוב במשנה, וגם שכתוב בברייתא של היום, האם יגיע חכם ממזרח או ממערב, אין הכוונה שהחכם עומד בצומת הדרכים ומתלבט. הכוונה היא שהחכם החליט כבר לאן ללכת, את פשוט לא יודעת. ולכן התנאי מועיל. תנאי מועיל בחסרון ידיעה, זה כל התנאים כולם, נכון? אני לא יודעת אם ירד גשם מחר, אז אני יכולה לדנות, אם ירד גשם מחר, אז העירוב שלי יהיה עירוב, כן? אני מתנה במשהו שאני לא יודעת, אבל זה לא שלגשם יש בחירה. אומר רבי יוחנן, גם כאן אנחנו לא מדברים על מצב שבו לחכם יש בחירה. החכם כבר החליט מזמן מאיפה הולך, הוא כבר מגיע מן המזרח, את פשוט לא יודעת שהוא בדרך של המזרח, ולכן התנאי עובד. לרבי יהודה יש קוהרנטיות בברייתא של היום. אין ברירה, כשמישהו מתלבט, התנאי לא עובד. פשוט, המצב של החכם זה לא מצב של התלבטות, אלא זה מצב של חוסר ידיעה. ממשיכה הגמרא ואומרת רק רגע. אז מה? הייתה לנו סתירה בין משנה לברייתא. בסדר. למה שהברייתא של היו תנצח את המשנה? רש"י מסביר, למתניתין ניכר, והאי ברייתא היא. אומרת הגמרא, אדרבה, לידה לדיו ממתניתין. כן, דיו וברייתא. משנה חיצונית, שלא נשנתה במשניות של רבי. מתניתין היא משנה שרבי שמח עליה את ידה וערך אותה. ויכוח בין משנה לברייתא, מי מנצח? המשנה, למה אתה אומר רב שהיו ינצח את המשנה? אומרת הגמרא, לא סלקא דעתך, דאשמינא ליה לרבי יהודה דלית לברירה. אומרת הגמרא, אנחנו יודעים מאוד מקורות שלרבי יהודה אין ברירה, ולכן אנחנו נוטים לומר שהמשנה ליתה, אינה. בשיטת רבי יהודה היא אין ברירה בכלל. למה על המזרח יעבוד? כיוון ששם זה לא מצב של ברירה, זה לא התלבטות, כן? אין שם איזושהי בחירה של החכם, אלא זה פשוט מידע שחסר לי. עד כאן פשט הסוגיה, וכאמור פשט הסוגיה, נסכם, אין לרבי יהודה ברירה. איך רבי יוחנן מסביר את זה?
קראנו את המשנה לא נכון. המצב הזה של הנוכרים והחכם, מאיפה הם באים, זה לא מצב של התלבטות שלהם, אלא זה מצב שבו אין לי מידע. לעומת זאת, אם באו לך מלכן, זה מצב של התלבטות, ובמצב של התלבטות, תנאי לא יועיל, אין ברירה, ולכן לא יועיל, כי זאת שיטת רבי יהודה, לרבי יהודה אין ברירה. באה התוספות, גם כאן, אצלנו בדף, וגם בדף למד זין, ובא ואומר דברים מאוד מעניינים. בואו תראו, התוספות כאן מתנהג בצורה קלאסית של תוספות, הוא עושה את השס ככדור, והוא אומר רק רגע, אם נלך לסוגיות אחרות, אנחנו נראה שזה לא נכון שלרבי יהודה אין ברירה. יש כמה וכמה סוגיות שמהם עולה שלרבי יהודה יש ברירה, לפעמים. איזה סוגיות אלו? בואו נקרא בתוספות. ואם תאמר, הקט אלית על ידיו ולהעידה לוקח מקרא ממתניתין דהחה, ומתניתין דמי שהחה זו, דהיתלה לרבי יהודה ברירה, ומקמה ברייתא דמרובה, דבכולן העידלה לרבי יהודה ברירה. אני קיצרתי כמובן בדברי התוספות, אבל התוספות מביא כאן שתי מקורות, ואחר כך שלו עוד כל מיני מקורות, אמרנו סוגיית ברירה היא פרוסה על כל השס, כל מיני מצבים שבהם אנחנו רואים שלרבי יהודה יש ברירה. בואו נסתכל בטיעון הראשון של התוספות על מסכת גיטין, ונקפוץ אליה כדי לראות מה כתוב שם, איזה ברירה יש לרבי יהודה. אז בגיטין אנחנו עוסקים בנושא אחר לגמרי, אנחנו עוסקים בנתינת גט. בכתיבת גט לאישה יש לנו כלל שהגט צריך להיות כתוב לשמה. כמו שלעירוב צריך להתכוון לאיזה כיוון הולכים כדי שהעירוב יפעל, כך בגט צריך להתכוון בכתיבה ולומר בדיוק לאיזה אישה זו בזמן הכתיבה. ולכן אומרת המשנה כך, היו לו שתי נשים שמותיהן שוות, כתב לגרש את הגדולה, לא יגרש בו את הקטנה. כן, אם כתבת לגרש את הגדולה אפילו עם השם או אותו דבר, אם התכוונת לגדולה זה לא יעזור, הגט הזה שייך רק לגדולה, אי אפשר לגרש בו את הקטנה, רוצה לגרש את הקטנה, תכתוב גט חדש. יותר מכן, אמר ללבדב, ללבלר, סליחה, כתוב לאיזה שירצה לגרש, פסול לגרש בו. אי אפשר לעשות גט פתוח, כמו שראינו שאי אפשר לעשות עירוב פתוח של שיטת רבי יהודה באיו, כן, אי אפשר לומר לאן שארצה אלך, אז אותו דבר, גם אי אפשר לכתוב גט, את מי שארצה, הגרש. על הברייתא הזאת, סליחה, על המשנה הזאת, בא רבי יושעיה בדף קפי עמוד א', שם בגיטין, ושואל את רבי יהודה שאלה. הוא אומר, אמר ללבלר, כתוב לאיזה שתצא בפתח תחילה, מה הוא? אז הוא שואל רבי יושעיה, רבי יושעיה, מה קורה, לא אמרתי גט פתוח, אלא אמרתי גט במובן, פתוח במובן של מי שתצא מהדלת ראשונה, היא תקבל את הגט. האם הדבר הזה הוא גט לשמה, גט טוב או לא טוב? אמר לי רבי יהודה, ניתוח, יותר מכן, אמר ללבלר, כתוב לאיזה שירצה, גרש, פסול לגרש בו. אבל מה אין ברירה? רב יהודה שופך מים קרים על הקושיה של רב השעה. כן, מה אתה שואלתי את השאלה הזאת? בעצם המשנה יצאה נגדה. במשך הסוגיה אומר הבאי, אני לא מבין את הדחייה של רב יהודה. הראשון שאל שאלה טובה. אמר הבאי, קבעה מיני תולה בדעת אחרים, בקפשת לי תולה בדעת עצמו. הבאי אומר, רגע, יש פה הבדל. המקרה שעליו דיברה המשנה הוא מקרה שבו האדם אומר, תכתוב לי, גט פתוח, אני אחליט. תלה בדעת עצמו, הוא יחליט למי הגט הולך. זה באמת פסול. אבל הבאי שואל, אם אני תולה בדעת אחרים, בעצם האדם אומר, לאיזה מהן שתצא ראשונה הוא תלה בדעתם של הנשים. הנשים יחליטו מי מהן תקבל את הגט. הוא לא תלה בדעת עצמו, הוא תלה בדעת אחרים. אם אני אומר שתליה בדעת עצמי פסולה, זה לא בכך אומר שתליה בדעת אחרים פסולה. בהמשך הסוגיה, בדף הבא, כתוב שזו שיטת רבי יהודה. שהבא יבין ששיטת רבי יהודה היא שתולה בדעת אחרים. כן, אפשר לכתוב גט? תולה בדעת עצמו? אי אפשר. ממשיך התוספות ומחדד את הדברים הללו. ויש לומר, דרב, אצלנו בסוגיה, ששאל על הברייתא של היום, מחלק בין תולה בדעת אחרים ובין תולה בדעת עצמו, כמו שמחלק אביי בריש כל הגט. מה אומר כאן התוספות? אנחנו קראנו את הסוגיה בצורה קצת עיוורת. רב אמר, מתניתין אין לה ליטה, כי היו יש לו ברייתא, שבברייתא כתוב שמכאן ומכאן עירוב לא מועיל, אבל אם החכם יחליט אם הוא יבוא ממזרח, הוא יבוא למערב, כן יועיל. רבי יוחנן מיד בא ואמר, וואו, זה לא עובד, לא מדובר פה על התלבטות של החכם, אלא מדובר פה על חוסר במידע. אומר התוספות, אבל רב לא עוסקים עם רבי יוחנן, רב כן קרא את איו, כי הוא אומר שגם התלבטות של החכם תועיל לעירוב, כי רב הוא כמו אביי בגיטין,
ובעצם אביי בגיטין הוא לא דעת יחיד, אלא רב שהוא המורה הגדול, מחלק כמו, יש לו מה דרף מחלק מתולה בדעת אחרים ומתולה בדעת עצמו, כמו שמחלק אביי בראש כל הגט. וידה גיטין ודמרובה עבד תולה בדעת אחרים, והתמעית לברירה. לרבי יהודה יש ברירה, לא יכול לומר שרבי יהודה אין ברירה בכלל. לרבי יהודה יש ברירה מתי? ותולה בדעת אחרים. מה העיקרון הזה של התוספות? אבל בואו נחדד, כן, למי שנמצא צפר בדף למדיין, שם גם תוספות קטן על רב יוסף, אומר שגם רב יוסף עם רב. אז מה שהתוספות עשה כאן זה שהוא אמר לנו, אל תחשבו שהסוגיה הזאת הכריעה שלרבי יהודה אין ברירה, מה פתאום? בתור הסוגיה הזאת מתחבאים המוראים שהם בעצם שייכים לקואליציה אחרת, לקואליציה שחושבת שלרבי יהודה יש ברירה ותולה בדעת אחרים. מי הקואליציה הזאת? אביי בגיטין, רב אצלנו, וגם רב יוסף בדף למד זין. כל החידוש כאן של התוספות היה לחבר שתי סוגיות ביחד, ולטעון שהמורה אצלנו רב חשב כדעת אביי, או ליתר דיוק, אביי חשב כדעת רב, כן, לפי סדר הדורות הנכון. עד כאן, כל מה שאמרנו זה שתוספות אומר שיש המוראים שחשבו שלרבי יהודה יש ברירה ותולה בדעת אחרים. אבל זה סינית, נכון? אנחנו צריכים לנסות להבין מה בדיוק עומד מאחורי זה. אז בואו שוב נסכם, אנחנו מנסות להבין. את החידוש של התוספות. תוספות אמר, אביי רב ורב יוסף חושבים שלרבי יהודה יש ברירה ותולה בדעת אחרים. כשקוראים את המילים נוכרים או חכם, באים מהמזרח ממערב, הכוונה היא לנוכרי או חכם שמתלבטים. אפילו שיש פה אדם אנושי שמתלבט, עדיין לשיטת רבי יהודה יש ברירה. למה? כי תולה בדעת אחרים. אבל כשאני מתלבטת, בזה אין ברירה, אומר רבי יהודה. אבל רק בזה אין ברירה. בואו ננסה להבין, מה הבעיה בברירה? נפתח מדברים פשוטים. בסדר, מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים גם על עירובין, אנחנו מדברים על גיטים, יש תרומות ומעשרות, ויש קורבנות, שחיטת פסח, אלה חלק מהדוגמאות שהתוספות מביאים. כל המצבים האלו הם מצבים שבהם הדעה של האדם מכילה חלות הלכתית על איזשהו חפץ, כן? במקרה של עירוב, אנחנו לוקחים אוכל ואנחנו הופכים אותו לעירוב על ידי התכווננות שלנו, על פי הדעת שלנו, על פי ההחלטה שלנו לאן נלך. במקרה של הגט, זה הופך להיות מסתם מסמך לגט, על ידי התכווננות שזה כתוב לשמה של אישה ספציפית. וכן על זו הדרך גם קורבנות וגם תרומות, בעצם יש לנו כאן כל מיני מצבים שדעת האדם משנה את המציאות ההלכתית בשטח, ובפשטות, כדי לשנות מציאות הלכתית, צריך שתהיה לנו דעה חזקה, דעה שלמה, כן? כוונה. כשאני תולה את ההווה במרכיב הנתון לבחירה, שזה בעצם ברירה, נכון? מה הברירה אומרת? את עכשיו מתכוונת על העירוב הזה, אבל איך את מתכוונת? את אומרת, ההתכווננות שלי תלויה במרכיב שנתון לבחירה. מה התלייה הזאת עושה? היא פוגעת בכוונה. איך אפשר להתכוון ברצינות שאני לא יודעת למה אני מתכוונת? יש לנו סוגיה בסנהדרין שעוסקת באימורים, באסמכתה, כן? והיא מדברת על זה שגם באימורים אי אפשר לסמוך על זה שהאדם שם כסף, כי הוא לא באמת התכוון להפסיד, אז הוא לא באמת נתן את הכסף הזה. כשיש לי פגם בכוונה, יש לי פגם בחלות קניינית, ויש לי פגם בחלות הלכתית על פנה. זה העיקרון של ברירה. אז אם כך, מאוד קשה להבין את הקבוצה הזאת שהתוספות העיר לנו עליה. למה לשיטת רב ורב יוסף ואביי תולה בדעת אחרים יועיל? כן, אם אמרנו שהבעיה היא פגם בכוונה, אם אני תולה את זה בדעה של החכמים, אני גם תולה את זה באיזשהו משהו לא ברור. האם אין זה פגם בכוונה? על המדוכה הזאת ישבו ראשונים במסכת גיטין, ואני רוצה שאנחנו נראה שני ראשונים, כמובן רש"י, כן, כי אנחנו לומדות גפת, ואחר כך נראה עוד ראשון מיוחד, נגיע אליו בשקופית הבאה. בואו קודם נסתכל ברש"י בגיטין, שמנסה להסביר מדוע לשיטת אביי לרבי יהודה יש ברירה בתולה בדעת אחרים. אומר רש"י ככה, את מי מטמא אביי ברב יהודה ורב ישעיה, קבעה מן אלה שתצא בפתח תחילה דתלה זה, המתנה בדעת אחרים, וכפשת לי לאיזה שירצה, עדיין הוא תולה בדעת עצמו. דילמה, תולה בדעת עצמו להתלן ברירה, מדעת נברישה, גילה בדעתו שהיה פוסח על שני סייפים, וליקה למימר הוברר, זה מעיקר הדעתי להי. אבל זה שתלה באחרים גמר בדעתי מעיקר על איזה שתצא.
מה אומר כאן רשי? כשמישהו אומר, אני לא יכול להחליט עכשיו, כן? תנו לי בקשה להחליט אחר כך, מה הוא בעצם גילה לנו? שיש לו פגם בכוונה, הוא פוסח על שתי הסיפים, מדלג בין שני ענפים. זה פגם בכוונה. אבל מי שתולה את ההחלטות שלו באדם אחר, זה לא פגם בכוונה. הפוך, זו כוונה מאוד חזקה. כשאני באה ואני אומרת, תקשיבו, אני סומכת עליכם לגמרי, אתם תחליטו מה יהיה הגפת הבא. זה מראה שלי אין כוונה? הפוך, זה מראה כוונה חזקה, אני מוכנה לסמוך עליכם ולמסור לכם את המפתחות. וכך רשי מדייק ומסביר את ההבדל בין תולה בדעת אחרים לבין תולה בדעת עצמו. וזו שיטת רבי יהודה לאביי וגם לרב ולרבי יוסף, כפי ההסבר של התוספות. אם נסתכל שם על פרשן אחר בגיטין, אנחנו נמצא תשובה אחרת מאוד מאוד מעניינת על למה תולה בדעת אחרים אינה בעיה לשיטת רבי יהודה בענייני ברירה. והראשון הזה הוא רבנו קרסקס מידל, שהחידושים שלו היו מיוחסים לריטווה הרבה שנים, ולכן אם תחפשו אותם בספרים, הם יהיו תחת הכותרת של הריטווה, אבל אלה חידושי רבנו קרסקס. אז רבנו קרסקס אומר משהו אחר. בטעם הדאביי, דמפליג בין תולה בדעת אחרים לתולה בדעת עצמו. משום, בתולה בדעת אחרים שפיר שייך בברירה, שהרי לא היה הדבר תלוי ברצונו, אלא במקרה. בואו נחדד. מה אומר רבנו קרסקס? אם אדם תולה בדעת עצמו, הדבר באמת תלוי ברצונו, נכון? אנחנו מחכים לראות מה הוא יבחר. אבל כשבן אדם תולה בדעת אחרים, דעת אחרים היא לא רצון, אלא היא הכרח. מה אמר כאן רבנו קרסקס? הוא אומר כאן הערה מאוד מעניינת על איך אדם מסתכל על העולם. כשאני מתלבטת, אני חווה את עצמי כבוחרת. אבל כשאתם מתלבטות, מבחינתי, זו לא חוויה של בחירה. ההפוך, זו חוויה של הכרח. ההחלטה שלכם, אני חווה אותה כשרירותית, אני חווה אותה כמעט כחוק טבע, כהכרח, כמקרה, ואולי כהשגחה. למשל, שדוד המלך ברח מירושלים במרד אבשלום, וכולל על ידי שמי בן גרה, אז הוא אומר, השם אמר לו לקלל. עכשיו, מה זאת אומרת השם אמר לו לקלל? זו הייתה בחירה של השני, אבל החוויה של דוד היא שהוא זה שהחליט. לא החליט, אלא השם החליט בשבילו. כי מה שאחרים עושים בשבילנו, זו חוויה חיצונית לנו, זו לא חוויה של בחירה, זו חוויה של מקרה, הכרח ואולי אפילו השגחה. ההערה הזאת היא של רב חסדאי, לא של רב חסדאי, כן? של רבנו קרסקס וידל, היא זורקת אותנו לדיונים פילוסופיים עמוקים על מתי אנחנו בבחירה ומתי אנחנו בהשגחה. כן, בעצם אצל רבנו קרסקס, כל עוד אני מחליטה, אני בעולם של בחירה, ברגע שהאדם אחר, אפילו שגם הוא תבוני מחליט, זה כבר עולם של כוח. בואו נסכם מה ראינו עד עכשיו. ראינו שפשט הסוגיה היא שכל האמוראים חושבים של רבי יהודה אין ברירה, אין ברירה בכלל. למה? כי קראנו את הסוגיה כמו רבי יוחנן. רבי יהודה אומר אי אפשר להתנות, אז למה החכם זה עובד? כי שם אין בחירה, זה פשוט חוסר ידיעה. תוספות בא ואמר, חכו, חכו, חכו. בתוך הסוגיה הזאת יש אמוראים שחולקים על רבי יוחנן. מי הם אמוראים האלה? רבי יוסף. כמו מי הם חושבים? כמו אביי בגיטין. מה אביי בגיטין חשב? שלרבי יהודה כן יש ברירה ותולה בדעת אחרים. אבל תוספות לא הסביר לנו למה. מה ההיגיון לבוא ולומר שלרבי יהודה יש ברירה ותולה בדעת אחרים? כדי להבין את התפיסה הזאת, הסתכלנו על רשי, וראינו ברשי בגיטין, שהבעיה בברירה היא חוסר כוונה, וכאשר תולה בדעת אחרים הוא מתכוון לחלוטין לשחרר, ולכן דווקא יש לו כוונה שלמה. לעומת זאת, רבנו קרסקס אמר משהו אחר. הבעיה בברירה היא תלייה באלמנט של בחירה ולא של הכרח, ומבחינת האדם הפרטי, הבחירות שלו הם רצון, אבל הבחירות שאינם שלו הם לא בחירה, הם הכרח. ובעצם יש כאן נקודת מבט מחודשת על היחס בין בחירה להשגחה. רגע לפני ראש השנה, אני רוצה שנהנה גם מהסוגיה שהגיעה לידינו, בלימוד הבקיאות הזה של דף יומי, ועל הרגע שראינו שיש סוגיות אחרות שראות חילוק בין תולה בדעת עצמו לבין תולה בדעת אחרים, וגם נקודת המבט הזאת של רבנו קרסקס בעיניי היא קשורה לתשובה. כשאנחנו עושים תשובה, אנחנו צריכים להסתכל על עצמנו, כי הבחירות שלנו הן הבחירות שאנחנו חווים אותן כרצון וכבחירה.
אל לנו להתחיל להכות על חטא על מה שאנשים אחרים בחרו. בחירות של אנשים אחרים הם בגדר הכרח, מקרה והשגחה. ולא לנו התשובה על הדברים הללו, כל אדם יפשפש במעשיו, ולא יפנה את מבטו לבחירות של אנשים אחרים. יישר כוח לכן על הבחירה ללמוד דף יומי, וגם להעמיק ולשמוע אותנו בגפת בדף היומי. להתראות.